אתמול דיברנו על דיני ההטמנה, הזכרנו בקצרה דיני ההטמנה, שחכמים אסרו להטמין בדבר שמוסיף חום מערב לשבת, כיוון שאנחנו חוששים שמא יבוא לחטות. ואם זה דבר שהוא מוסיף חום, אז אם זה דבר שהוא לא מוסיף חום, אז אסור להטמין אותו בשבת. לא מוסיף חום? דבר שהוא לא מוסיף חום, מצד עצמו, הוא לא מרבה את החום, אלא הוא ישמור את החום הקיים, אבל הוא לא יוסיף עוד חום. אז בשבת עצמה אסור להטמין. ביום שישי מותר. אם אתה מטמין ביום שישי לשבת, מותר. אבל בשבת עצמה להטמין, אסור. ואז הבאנו את הדוגמה, אדם שראה שהפלטה כבתה, הוא רוצה לכסות את הסיר בבגדים כדי לשמור על החום. אין לו אפרה, אין לו מה לעשות עכשיו, מה יעשה? אסור לעשות ככה בשבת. לכסות את הבגד, לכסות את הסיר בבגדים, אפילו שהבגדים האלה זה דבר שהוא לא מוסיף חום, אבל אף על פי כן, בשבת אסור להטמין אפילו בדבר שאינו מוסיף חום. שאלה, לא נאמין, שאלה בכלל, זה גדול. מה ההבדל בין חום להבל? לא היינו אחר. שאלה היא, האם בגדים זה דבר שהוא, זה מוסיף חום, זה מוסיף חום או שזה לא מוסיף חום? שומר על הקיים. אני חושב שהוא מונע מהחום לברוח. יפה. הוא לא מוסיף מנהל של עצמו. זאת השאלה. ואתמול אמרנו שמוסיף חום. מוסיף. לא, רק בפלטה. תשימו על הפלטה. על הפלטה, תביא פלטה. אם אתה רוצה לשמור על חום. אתה עכשיו יש לך סיר שהפלטה כבתה ואתה רוצה לדוח אותו בסליחה ולשים בצד. זה נקרא התמנה אפילו בלי פלטה. מה אמרתי באתמול? תגיד להם שאתה רואה. התמנה? תגיד להם שאתה רואה. שאלה אם זה נקרא. שלום על השפטים. מרן פוסק. מרן פוסק. בסימן ראש נ"ז. בסעיף ח'. שהבגדים מצד עצמם הם לא מוסיפים חום, אבל מרן אומר, אף על פי שהבגדים אינם מוסיפים הבל מחמת עצמם, זה לא מוסיף חום מחמת עצמו, מכל מקום מחמת אש שתחתיהם מוסיף אבל, זה מוסיף חום, ואז לפי זה יהיה אסור. בסימן ראש נ"ז בסעיף ח' עמוד כ"ט, מה לפורט? עמוד ראשון או עמוד שני? מה? עמוד ראשון. סימן ראש נ"ז, סעיף ח', מרן אומר, אף על פי שמותר להשהות קדרה על גבי קירה שיש בה גחלים. אף על פי שמותר להשהות קדרה על גבי קירה שיש בה גחלים, על פי הדרכים שנקבע בסימן ראש נ"ג, אם הוא מכוסה בבגדים, אף על פי שהבגדים אינם מוסיפים הבל מחמת עצמם, מכל מקום, מחמת אש שתחתיהם, מוסיף הבל, ואסור. זאת אומרת, שלדעת מרן, להניח בגדים על גבי הסיר, אפילו אם תשים את זה ביום שישי, אבל הבגדים מוסיפים חום. מצד עצמם הם לא יוסיפו חום, אבל כיוון שיש אש מתחת, שהיא רותחת, היא מרתיחה את הסיר, הבגד שמעל הוא גורם לתוספת חום, הוא פולט חום. ולפי מרן יהיה אסור. מה תגיד? אנחנו לא מכסים את כל הסיר, אנחנו מכסים רק חלק. באמת, לדעת מרן בסימן ראש נ"ג, אין הבדל. לדעת מרן הטמנה במקצת, שמע הטמנה. גם אם לא כל הסיר מוטמן. לדעת הרמה, אז הטמנה במקצת, לא שמע הטמנה. צריך שכל הסיר יהיה טמון. אבל אם לא כל הסיר טמון, אז זה לא נקרא הטמנה, ומותר. לפי זה, לדעת מרן,
ההלכה היא שאסור לאדם להניח בגד על גבי הסיר. ככה לפי מרן, אם אתה מניח את הסיר על הפלטה או על גבי הפח של שבת, גם אם אתה תשים את הבגד הזה מיום שישי, אסור להניח בגד, כיוון שהבגד הזה זה נקרא דבר שמוסיף חום. מה נעשה אבל? שהמנהג לא ככה. לך ותראה מנהג ישראל מדורי דורות, נהגו להניח בגד על גבי הסיר, לא לעטוף אותו, כי אז זה באמת התמנה בדבר שמוסיף חום, ואז זה אסור גם לדעת הרמה, אבל למעלה להניח ככה סמיכה, בראשי, ככה תעטוף את כל הסיר, זה כולם נהגו זה, מדורי דורות. דעי שבת עצר. אני מדבר ביום שישי. ביום שישי? לדעת מרן גם ביום שישי אסור. רגע, בדרך כלל מה, אני לא יכול לחסות הכל? לא, זה אסור, לכולם. לחסות את כל הסיר, ככה בצורה שהסמיכה נוגעת ומחטפת את הסיר. לא, בדרך כלל אין נוגעת. רק אתה לא עושה. אם כבר שמים סמיכה, שמים משהו שהוא מלמעלה על הכל. רק אם הסמיכה מותאמת, רק אם היא סמיכה מיוחדת, כן. אז מה, כמו, הזכרת את הסמיכה המותאמת הזאת. דבר אחד. לדעת. מה זאת הסמיכה? ככה היה אסור להשתמש בסמיכה הזאת לעולם. הסמיכה המותאמת הזאת, אסור להשתמש בה בשבת. אלא אם כן, היא לא מונחת על גבי אש. מגבת מותר לשים? עכשיו אנחנו מדברים על זה. אני מדבר עכשיו לפני כן על הסמיכה המותאמת. אסור לשים אותה. סמיכה שמותאמת לסיר, והסיר מונח על גבי הפלטה. אפילו אם אתה מניח את המגבת הזאת, את הסמיכה הזאת ביום שישי, אסור. למה? בגלל שהסמיכה הזאת היא גורמת לתוספת חום. היי תגיד אבל בגד, מרן כותב שבגדים לא נקראים מוסיפים חום. נכון, כשזה לא מתחת האש, אז זה לא מוסיף חום, זה רק שומר על החום. אבל כשזה מתחת אש, כשהסיר הוא על האש, אז הבגד הוא פולט חום, זה גורם תוספת חום. פלטה או אש? אין הבדל בין פלטה לבין זה. מה אכפת אם יש לי? אבל חכמים גזרו שאפילו על דבר שאינו מוסיף חום, אסור לך לעשות את זה ביום שישי. חכמים גזרו, כל מתמיד, כדי שלא תבוא לחטות מגדול. אין לנו את זה, אין לנו חילוק. אז עקרת תורת התמנה, אז אין לנו דיני התמנה. אין חילוק. אפילו שגרוף, אפילו גרוף וכתום, זה מרן כותב, אפילו גרוף וכתום, אסור, אין חילוק. חכמים גזרו שלא להתמין בדבר שמוסיף חום, אפילו שבטל הטעם, לא בטלה הגזרה. זה לגבי סמיכה שהיא מותאמת ועוטפת את כל התפונות של הסיר. עכשיו, אתם שואלים, מה הדין להניח מגבת על גבי הסיר? או להניח סמיכה, בצורה ישרה, וככה... יש דבר אחד לשים ככה, ודבר שני, מה שאמרנו קודם, שאסור לשים ככה. זהו, זה להניח... לעטוף זה פשוט וברור שאסור בין האשכנזים בין הספרדים, אין הרבה. מה זה עטוף? כמו שאמרתי, סמיכה שמותאמת. לא, רגע, ולמעלה פתוח? אין הבדל. לדעת מרן, אז התמנה במקצת שמה התמנה. רק לדעת הרמה, אז צריך שכל הסיר יהיה עטוף. אם לא כל הסיר עטוף, אז זה לא נקרא התמנה. אבל מה הדין להניח מגבת או להניח סמיכה על גבי הסיר? אז אני אומר, לדעת מרן, מה שקראתי עכשיו בסימן רשנון זי, אסור לעשות ככה. כי לדעת מרן, גם התמנה במקצת שמה התמנה. אבל זה כותב מהר"ן בן חביב, שאחד ההלכות, אחד מהדברים הבודדים שאנחנו נוהגים נגד מרן, בגלל שהמנהג היה קודם מרן. בזה המנהג היה לפני מרן. זאת אומרת, מרן כותב בהקדמה שלו לבית יוסף, שבמקום שיש מנהג, אז הוא לא כתב, לא יעמיד דבריו. ככה מרן כתב. אבל יש מנהג שזה אותיות גהינם, מי שלא יהיה ככה. זה מנהג עמי הארץ, מנהג טיפשים, שאנשים שלא יעלו את ההלכה. אבל כאן יש מחלוקת מה נקרא התמנה. האם שכל הקדרה תהיה מותמנת, שכל הסיר, או שאפילו מקצת. זה מחלוקת ראשונים. אז נכון שמרן פסק הלכה שהתמנה במקצת שמה התמנה. אבל המנהג שנהגו, נהגו על סמך הראשונים שסוברים שכל הסיר צריך להיות תמון, ואם לא זה לא נקרא התמנה. ולכן המנהג הזה שנהגו הוא שריר, הוא בריר וקיים. מנהג שנהגו שמותר להניח את המגבת על גבי הסיר, להניח סמיכה על גבי הסיר מיום שישי, אבל בתנאי שלא לעטוף את כל הסיר, שהמגבת ככה תהיה יורדת
ועוטפת את הסיר גם מהדפנות. כי אם זה עוטף מהדפנות, אז יוצא שכל הסיר תמון, ובזה אין מישהו שמתיר, גם אם אתה עושה את זה ביום שישי. איזה גובה זה צריך להיות לפני הפלטה, זה משנה, או שזה לא, העיקר שזה לא יגיע לפלטה הכיסוי. אני מדבר שלא יעטוף את הסיר מהצדדים. לא יודעת לך. אני שם מגבת יותר ככה. אם ששים מגבת גדולה, הסיר קטן גם נופל על זה. אז נקפל את הדפנות. זה לא מגיע את הדפנות. תקפל את זה. לא, בדרך זה כבר נראה פה. אני רוצה, יש לי עניין לחמם אותו יותר. אני שם, אבל אני לא מוריד את הדפנות עד הסוף. אם חצי הסיר, שלושת רבעי הסיר, הוא יורד למגבת. יש עם זה בעיה בשבת? שאלה אם זה מותר, זה התמנה או זה לא התמנה. כמו שאתה עושה, לכאורה זה לא בסדר. למה לא בסדר? למה? זה בסדר. זה לא גמור. לא, הוא עטף גם את הדפנות אבל. לא, עכשיו, זה לא צריך לב. אם יש לי סיר קטן, אני שם עליו את המגן הזה שלו כל הזמן. זה מה לעשות? על הפלטה עומדו. זה סמנת אבל לא. יש לי דבר כזה שהוא כאילו מתאים לפלטה. מה? דבר כזה גדול, צמחה גדולה כזאת, היא מותאמת לפלטה. יש לי סיר באמצע, לא יכול להניח. זה לא מגיע לצלילים. גם אם יש לי נגיד מגש שטן ואני מניח את זה ככה עליו, לא מכסה אותו מהצדדים. הוא לא עומד לו ככה. ויש הבדל במידות החום? מן הסתם שכן. כן, יש הבדל. בטח שיש הבדל. אם זה צמוד, אז זה יהיה חם יותר. אם זה לא צמוד, אז זה לא חם. אבל אם הרן עשר והרמה עשר, שהכל יהיה צמוד מכל הכיוונים, אז זה יהיה עצור, כל השאר יהיו אותה. נכון, לא. מה ההבדל בין תנור אפייה שמותר להשתמש בשבת בעצם? זה לא נוגע בדפנות של הסיר. אני גם תומן, אני גם תומן, פותח את הדלת, אני מביא, זה תומן. התמונה זה שהדפנות של הסיר מותמנות. לא, אבל אמרנו שיש הבדל בין תנור של היום לתנור של היום. כמו שהם היו תומנים, הם היו תומנים בגחלים. כמו שהוא תומן את זה בחול. הוא עושה גומר בחול, היו מרטיבים את החול, והחול כשהוא רטוב וחם, אז הוא שומר על החום, הוא גם מוסיף חום. אז הם היו עושים ככה גומה בחול, מרטיבים את החול, אחר כך שמים סיר רותח, הסיר רותח מחמם את החולות, וזה מחזיר חום, זה שומר לו על זה מצוין. זה ההטמנה, כי זה נוגע בדפנות. אבל כשזה לא נוגע בדופן, אז זה לא נקרא ההטמנה. לכן נניח בתוך התנור מיום שישי, או שיש לו ארונית כזאת, אז זה מותר, זה אין בעיה. למשל, עכשיו דוגמה, בן אדם הוריד מהגז, סיר פרוטח מזה, שם אותו על שיש, על משהו, מיום שישי. וסובב אותו מכל הכיוונים, התמנה אורגינלית. בלי, אין אש. מה אני? הזמין אותו במה, בבגדים? כן. אין בזה בעיה. במה יש בעיה? הוא יניח אותו ככה על אש. לא אש. על הפלטה. לא, לא, לא אש, אני קורא על הפלטה. על שיש, על החקת... يعني الاسبس بلي ايش بكلوم بالسير على وعطفته ارمتي ارمتي يوم يوم شيشي شيشمو على هم بذا شو بعد انا اتمنى لا مش له ذا اتمنى بدبر شو لو موصف حوم البغدادي لو نكراي موصفين حوم البغد موصف حوم كشيش متحت ايش اوكي شيش بلاتا اه ذا البغد يوصف حوم ام لو ازلو לפי הדברים האלה, שמרן כותב שכשזה מונח בתוך הבגד, כשזה מונח על האש, אז יש תוספת של חום. אתמול דיברנו שיש אפשרות בן אדם שמפחד שיצטלק לו התרשים, אז הוא יכול להניח... יכול להניח שקית של קוקי מלאה מים, הניח את זה בתוך התבשיל, ובשבת הוא רואה שיש אש שחסר מים, עושה חור שם בשקית, וזה מותר. או מצקת. או מצקת, או היום אני חשבתי... זה מותר בגלל שטמפרטורת המים? בגלל? בגלל שהיד צוללת מהמים? גם בגלל, זה כלי ראשון, זה כלי ראשון, זה כלי ראשון. בתוך כלי. הבעיה היא שאתה עלול למצוא את עצמך בבישול. למה? מותר לך בגלל הטמפרטורה של המים. אחרת אתה היית מוצא את עצמך שהם שפכים לך יותר מדי מים מהעסקים, ואז כבר כמו מרק.
עכשיו, אבל זה עוד גורמים שישים. אבל הם חמים. לא אכפת לי. תמשיך למשל כל צורכו. אתמול דיברנו, אמרנו לעשות כמה שקיות. אז הוא יראה, שקית אחת זאת היא, לפי הגודל שעושים אחת גדולה, אחת קטנה. לא, אין נפקא מינה, יש נפקא מינה עם השניים שלא רק חוץ. זה לא, לא רק חוץ. יש בהם בי כמו התבשיל. לא, אתכו, יש לי נפקא מינה? לא, זה כמו התבשיל. גם אם המים קיימים את נפקא מינה. לא, זה כמו התבשיל. זה יתחמם או לא? יכול להיות שזה יתחמם. לא, אני אמרתי לכם על זה. לא, זה מצד הלימוד, לא מצד המציאות. אין שם נפקא מינה. איך יכול להיות? הקדיח התבשילו והתבשיל קר. נכון. לא יודע. תדע, לא, לא, אני אומר, מצד הסברה, אין מצב כזה אבל, לא, אין כזה מצב, אין כזה דבר. לא יתכן, שהאסיר יקדיח תמשילו והתמשיל קר. נגיד, מה הם הגיעו ליד צודק? לא צריך, לא משנה, אבל זה אותו... אין לי נפקא מינה. מה השאלה שלו? כמו שאתה שם שקית מוגית. שקית קטנה, נכון, בתוך הסיר. המים עדיין לא הגיעו ליד צודק, מותר לי לפוצץ אותה. אם היא אותו סיר, מה זה משנה? נכון, זה מה שאני שואל. אין נפקא מינה אם זה הגיע לו. פוצץ אותה לפני שהגיעה בנו. אם המים, כשהם יישארו בשקית, הם לא יגיעו אף פעם ליד צולדת, וכשאתה תפוצץ, אז הם כן יגיעו ליד צולדת, אז אסור. זה לא יקרה. אתה מדבר עכשיו על מקרים שלא יקרו, ואתה שואל עליהם. כשאני אומר לך, אתה לא יודע, אבל זה לא יקרה. זה כל הפטנט, זה לא? אני מקווה שיש לי כמו מוכן. יגר, עכשיו רק אם אני אשתמש של... הכנתי בתלמיד עם ניר, של האלמינים, משהו אורך, למשל, וזה כל מפוסה במקרר. יש הרבה מותר להניח, כאילו, למרות שזה כאילו אוכל מוטמן. מה מוטמן? יש לי את התבנית של הנייר כסף, ויש את התבנית החד פעמי, ויש על הנייר כסף. אם אני שם שם את זה, ורק אמרו, שם את זה, נייר כסף, זה אסור. הנייר כסף הוא לא ההטמנה. הנייר כסף הוא כמו מכסה. בדיוק כמו מכסה של סיר. כן, אבל עכשיו... מכסה זה לא ההטמנה. אני צריך להכסות את הדפנות. הדפנות מכוסות? לא, אבל... הדפנות... זה הכלי עצמו. זה הכלי. זה לא ההטמנה, אין בזה ההטמנה. אבל רגע, מותר לי בשבת גם לחסות אותו? חסות אותו עם... בנייר כסף? כן. אבל כמו שאני לוקח משנייר כסף, הוא מגלגל כמו שעה שמוצא. זה גם כאן התמנה. כי כאן אתה מטמין את האוכל. כאן אתה לוקח אוכל בפני עצמו, ומטמין אותו ב... בלי כלי. בלי כלי. למה אני הכסף לא נחשב לכלי? הוא לא נקרא כלי. ואם תעצם ממנו צורה של כלי? זה נקרא כלי. לא שואל אותך, אם תעצם ממנו צורה של כלי? זה לא עניין של הייצור. זה לא כלי. תקח כמה שכבות, שכבות, עושה אותו תיצור שמיים, יש לצורה של כלי. זה לא אסור לך לעשות ככה בשבת, אתה עובד ככה. הגענו, יש לך עבירת קטע, מה מאחר השבוע? מה שמדברים אחרוני זמננו, זה הרבה אנשים נוהגים שהם לוקחים מנהג בשבת, הוא לוקח שקית, שקית קוקי, שם שם ג'חנו, או שהוא שם שם אורז, או חיטה, והוא שם את זה בתוך התבשיל, בתוך התבשיל. הוא עושה את זה ביום שישי, מטמין את זה בתוך התבשיל. האם יש בזה משום הטמנה, או שאין לזה משום הטמנה? טוב, ביום שישי עצמו? אמרנו ש... אמרנו שביום שישי, לעשות דבר, לעשות דבר שמוסיף חום, גם ביום שישי אסור. לא מוסיף חום. אוכל יכול לתרום להתמנה של אוכל, זה מוסיף חום. השקית פה עוטפת את זה, השקית פה, או נייר כסף, שעוטף את האוכל, ואותו אתה שם בתוך הסיר, הרי יש אש שלמטה מלועבעת, היא למטה רותחת, והיא מרתיחה, ואתה עכשיו הטמנת פה איזה דבר בתוך ה... כששמת את השקית התכוונת שזה יהיה התמנה? התכוונת שהוא לא יתערבב עם שאר האוכל. מה זה קשור? התכוונת ליצור מפריד, לא התכוונת שיצור... אבל אמרנו שאין בעיה להקים באוכל. אבל מה אין התמנה באוכל? אין התמנה. מה הכוונה אין התמנה באוכלים? בשביל זה אני רציתי לדבר על זה. כשאני אומר אין התמנה באוכלים, הכוונה היא... זה התוספות במסכת שבת, הקשו על פירוש רש"י. הגמרא מביאה שם, משנה במסכת שבת, מעשה שעשו אנשי טבריה. מה הם עשו? הם הביאו סילון.
של צונן, בתוך מים חמים. ורש"י פירש שזה אסור משום התמנה. אז התוספות שאלו, איזה התמנה יש פה? אין התמנה באוכלים. מה הכוונה אין התמנה באוכלים? אם נאמר שהם לקחו מים קרים וערבו את המים הקרים בתוך מים חמים, לזה אתה קורא התמנה? זה בעצם בישול. זה מערבב. זה דרך בישול, ככה זה דרך בישול כשהכל מתערבב ביחד. ולכן, זה לכן תוספות פירשו שהכניסו צינור. רש"י לא פירש ככה. רש"י פירש שהעבירו מים קרים בתוך המים החמים. איך צינור? איך אפשר להעביר? לא, לא, לא דרך צינור. איך אפשר להעביר? עלבו מים קרים במים חמים. אז למה הם היו צריכים את זה? איך לייצר בכלל? היו צריכים מים חמים. אז חיממו את כל המים. אז חיממו רק את המים החמים. היה מים חמים, רצו לחמם מים קרים, העבירו מים קרים בתוך המים החמים. בקיצור, הוסיפו מים קרים למים החמים. אז זה לא העבירו. ורש"י פירש משום הטמנה. שזה אסור משום הטמנה. זה בישול, זה לא הטמנה. זה התוספות שאלו עליו. התוספות אמרו שהעבירו צינור של מים. אל תעשי לו לצינור. צינור. טעות, טעות. זה מה שאתם אומרים. כמו שאתם אומרים. העבירו צינור, מים צוננים. הם מפרשים את רש"י? לא צינור, אלא צינור. זה מה שאחר במשנה. רש"י מה אומר? יש פה איסור של בישול? של הטמנה. של הטמנה, ולדעתו מה הם עשו? ערבו מים קרים בתוך מים חמים. איזה התמונה יש בזה היום לדעת רש"י? זה אסור משום הטמנה, אתה מטמין מים צוננים בתוך מים חמים. אז לדעת רש"י אסור לעשות טף? למה? או, צינור שבתוכו מים קרים. לא, זה תוספות, אני לא יודע משהו. צינור של מים קרים עם מים קרים. זה תוספות. עכשיו בלי הצינור. שפכו לתוך מים צוננים בתוך מים חמים. זה נקרא הטמנה בדבר שמוסיף חום. זה בפירוש רש"י. אבל איך זה מסתדר? זה לא על הגנב. אין צינור או בלי צינור? בלי צינור. איך זה הטמנה בכלל? זה בישול. זה לא על הגנב. ולכן צינור ולא צינור. אם זה מופרד, אולי יש שם מה אתה אמרת שזה הטמנה, אם זה מופרד. ולכן אל תקרא צילון אלא צינור. כן, מה? כי סילון לא יכול להיות שזה הטמנה, מה? זה מתערבב. מעשה שעשו אנשי טבריה והביאו בצינור פשוט, מה? צריך להיות חכם בחזין להבין את זה? אתה מבין דברים עמוקים יותר בשבילך זה אומר, אומרים את התוספות פטנט אחר, הם כל הזמן פולטים לך מהם וכל הזמן פולטים בלי קשר הביאו סילון מבעוד יום של צונן כדי לחממן והמים נמשכים ובאים כל השבת. אז זאת אומרת, בסילון הזה היו נקבים של מים, והמים האלו היו נכנסים במהלך יום השבת, היו נכנסים לתוך הצינור של המים החמים, לתוך הבריכה של המים החמים. בצינור היו נקבים. בצינור של המים הקרים היו נקבים, והמים הקרים היו נשפכים משם לתוך המים החמים. זה לא כמו שה... בגמרא מדמר על ההטמנה מבעוד יום ויליף מינה לאסור להטמין מבעוד יום בדבר המוסיף אבל בזירת שמה יטמין ברמץ. אז מה זה קשור שמה יטמין? ולירי נראה דמה שהיו מתערבים צונת בחמין לא עבדה מלהטמנה ולגל למלף מינה ויקל לנבר דאסור לו מפני שמבשל המים הצוננים ונראה לו דאסילון לא היה מתערב בחמין כי היה מוקף מחיצות מכל צד, והיו מתחממים המים הצוננים שבסילון מחמת חמי טבריה. אז קיים צינור. ואשתא דמיה להטמנה, שהמים הצוננים היו נטמנים בתוך החמים להתחמם. נכון. זה התוספות. החומה מסביב זה הצינור. יופי. אז יוצא, כשאנחנו, הנה, מה הם היו עושים, אנשי טבריה? הם לקחו צינור של מים קרים. מעבירים אותו בתוך חמי טבריה. מעבירים אותו בתוך חמי טבריה, וזה נקרא... הטמנה. חמי טבריה זה מים, נכון? אבל אין הטמנה באוכלים. כשאתה מתעסק באוכל, לא? כשאנחנו אומרים אין הטמנה באוכלים... זה לא אוכל. מה זה משנה? זה מים. זה עניין. מה? זה עניין. מה אתה עושה בדברים האלה? מה לא? אז העניין הוא כזה. כשאנחנו אומרים שאין הטמנה באוכלים, הכוונה היא כשמה שהתוספות הקשו על רש"י. כשהמים ישאלו על רש"י. אם המים הצוננים מתערבים עם הקרים, עם החמים, אז זה לא הטמנה, זה דרך בישול. זה הכוונה, אין הטמנה באוכלים.
כמו הדוגמה שהבאתי אתמול. בן אדם נשאר, יש לו חתיכת עוף. הוא רוצה לקחת את החתיכת עוף ולהניח אותה בתוך הסיר. מותר או אסור? מותר. מה תגיד, אתה מטמין אוכל? אין את מנת באוכלים. אני פשוט צריך הכל. שר אוכל, אין אוכל, מערבב אוכל באוכל. אבל כשאתה לוקח שקית של קוקי, שם בתוך האוכל, והשקית הזאת היא מבדילה בין האוכל שבפנים לבין האוכל שבחוץ, אז זה כמו המעשה שעשו אנשי טבריה. הם לקחו צינור של מים קרים, הכניסו אותו לתוך חמי טבריה, כאן גם באוכלים יהיה ההטמנה. ואם הוא נשים בשקית הזאת גם מים ויעשה חורים? או, אז בזה יש כאלה שרוצים לומר, והחברים של זמננו, שאומרים, אם אתה תעשה נקבים בשקית, ואז זה מתערב, אז זה דרך תבשיל. זה לא התמנה. אז זה כבר, כמו שאתה עושה תקשור על רשת, זה כבר לא דרך התמנה. אם תעשה חורים בשקית. והתמנה יהיה מותר, איך? קטן, לא קטן. ותניח את זה על הקובל, וזה נתקע. תלוי מה אתה רוצה להניח שם. אם אתה רוצה להניח שם, סבן. יש מים בסיר. לא, עדיין. טוב. רגע, אבל איזה ציור יהיה מותר לעשות את זה? באמת, הרב משה לוי במנחת הרב כתב שאסור לעשות ככה, אסור להניח שקית בגלל מרן הזה, כי מרן כתב שאסור להטמין בתוך פירות. הנה, תגיד, אין הטמנה באוכלים. מרן אומר, אין להטמין בתוך פירות. פירות זה... מה ההבדל? רגע, זה לא אוכל? זה לא תבשיל. מה זה משנה? זה יחידות. תפסיקו. זה לא אוכל. למה? אנחנו עובדים לפי כללים. יש התמנה באוכלים ואין התמנה באוכלים. אם אתה לוקח מרק, סיר מרק, סיר מרק, זה נבלע וזה נבלע וזה טיל. זה נבלע וזה נהיה אחד מידע. האם אני לוקח פירות? מה אתה יודע כשאני מבינק ידע? בדיוק הפוך. במרק אין התמנה. זה נבלע בפנים. זה מה שאני אומר. נכון? בפירות יש התמנה. זה מה שאני אומר. טוב, בכל אופן, אם אנחנו אומרים שאין התמנה, אם אומרים שאין התמנה בפירות, באוכלים, אז גם בפירות לא יהיה התמנה. ומרן כתב שיש התמנה. למה? כי פשוט שיש התמנה באוכלים. זה פשוט כמו שתוספות אומרים. יש או אין בסוף? הוא לא אומר שאין. יש התמנה באוכלים. מה שאני אומר, אין התמנה באוכלים, זה אם זה מתערבב, כמו מרק. אבל אם אתה שם שקית בפני עצמו, בתוך אוכל, זה התמנה. כן, אבל שהאוכל מתערבב, זה לא התמנה. אם זה מתערבב, זה לא התמנה. שקית בפני עצמה, בתוך המרק, זה התמנה? כן, אבל זה לא התמנה. אז אם תראו לי לעשות זה מותר. זה לא התמנה. נכון, נכון, אבל... אז אומנם אתה שם שקית. אתה שם שקית. מה מרק? עושה בנקבים. לא עושה נקבים. לא, נקבים אין בעיה. רגע, אם אני לא עושה נקבים, זה עכשיו אני בא לדבר. סוף, התמנה. עכשיו אני בא לדבר על זה. באו חקדים, הוא כבר... זה הרב עומד... כל הזמן עושים. אמר, אז אני אומר, הרב משה לוי באמת במנוחת אהבה, בגלל החשש הזה, אז הוא עשה להניח שקית. על גבי בתוך הסיר, כי הוא אומר, זה נקרא מטמין, ויש מטמין באוכלים. אלא אם כן זה מתערבב, אבל אם זה לא מתערבב, יש התמנה. מערב שבת. גם בערב שבת עשו. לא, בערב שבת. ודאי, בשבת פשיט עכשיו לא תשים את זה. מה עשה, אבל זה סימאי. אבל עושים את זה ככה. סימאי חמיד. לא עושים את זה. עושים את זה. עושים את זה. מה אכפת לי בערב שבת? מה אכפת לי בערב שבת לעשות את זה? בשבת. אבל הרב עובדיה, עליו השלום, אז הוא כותב כאן, המנהג שנהגו, נהגו לא ככה. רואים שעושים, רואים שהמנהג שנהגו, נהגו כן לשים שקיות. אחד עם הזמינים חמים מהברון. נהגה בשקיות. מותר, הרב כותב ככה. חמים מהברון, חמים מהגה בשקיות. מותר להטמין מערב שבת. מותר להטמין מערב שבת שקית בד. או ניילון, או נייר כסף, המלאים באורז ובשר שנתבשלו כל צורכם, ואין בזה איסור משום התמנה. אין בזה איסור משום התמנה. הרב מעריך, בני ידר, בשביל הבא אנחנו נטפל, למה זה מותר. את הנימוקים בשביל הבא. וידבר אליהם למשה, ויאמר אליו אני השם.